בוקר טוב, יום חמישי, מסכת קידושין, קצת באיחור, ובכל אופן, הגמרא מביאה לנו דברי רבי יעקב, שבעצם כנראה נתונים במחלוקת. רבי יעקב אומר, אין לך כל מצווה ומצווה שכתובה בתורה, שאין תחיית המתים תלויה בה. כלומר, במה שכתוב בתורה, אולי בכל התורה כולה, שאכן השכר הוא בעולם הזה, למען ייטב לך, ואתם מדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. איך הוא יסביר את כל הפסוקים האלה? זה מאוד מאוד מעניין. יש כאלה שיגידו שרבי יעקב באמת יאמר שזה רק אמצעי, זה רק הקלה בדרך, כמו שהרמב״ם אומר, אבל עיקר השכר הוא בעולם הבא. לעומת זאת, המהרש"א אומר דבר מאוד מעניין. המהרש"א אומר שמה שרבי יעקב דיבר על כך שאין שכר בעולם הזה, הוא דיבר על הפרטים, על היחיד. אבל כשהרבים מקיימים את המצוות, אזי ודאי שיש גם שכר בעולם הזה. זו תפיסת עולם מאוד מאוד מעניינת, שעושה הבחנה בין החשבון של היחיד לבין החשבון של הציבור. העניין הוא שגם עם הדבר הזה זה לא תמיד עומד, כיוון שאנחנו מוצאים לא פעם בתולדות בית ראשון, שדווקא אצל מלכים רשעים מאוד, הממלכה שגשגה ולבלבה, ואילו במלכים צדיקים לא תמיד זה היה ככה. כל פנים, הדבר המדהים הוא שרבי יעקב מגיע לעמדתו כתוצאה ממעשה, מהמעשה שבו, אולי המעשה של אלישע בן אבויה, של אדם שהולך בציווי אביו לעלות על הסולם, לשלח את הקן, מה שלכאורה מאוד לא ברור. הרי יכול מאוד להיות שבאותו אירוע היו לו רוב מעשים רעים. מי אמר לו ש... נכון, שהוא קיים מצוות כיבודה בהם ושילוח את הקן. אבל אולי הוא רצח 5 דקות לפניכם. מה אתה יודע מה היה לפניכם? כך ש... צריך לומר שרבי יעקב סובר ש... אני צריך לראות את זה בעיניים. כאילו, ההפך מה שהרמב"ם אומר, שאף אדם לא יודע את מחשבות הקדוש ברוך הוא וכו' וכו', אבל רבי יעקב לא אומר, אף אחד לא יודע את מחשבות הקדוש ברוך הוא. רבי יעקב אומר, אם אכן התכוונת שזה צריך להגן עליו כאן בעולם הזה, אז היית צריך לראות את זה כאן בעולם הזה. כל תירוץ אחר לא כל כך יתקבל. יסוד גדול שעולה מתוך הדברים שהגמרא שואלת, אולי הוא ערער ערעורי עבירה, אז אומרת הגמרא, לא, אין הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה טובה, מחשבה רעה למעשה. שזה סתם נקודה מעניינת. הרי לכאורה שואל המהר"ל, הרי ערעורי עבירה קשים מעבירה. יכול להיות שבערעורי עבירה הם לא באירוע הזה, מכיוון שערעורי עבירה הם בעצמם עבירה. ועל זה הגמרא לא הייתה מדברת. אבל באמת אין הכי נעמי, אולי באמת הוא ערער ערעורי זנות, אני לא לגמרי סגור על הדבר הזה. אבל עיקרון שהגמרא אומרת הוא שמחשבה רעה הקדוש ברוך הוא לא מצרף. באמת למה? הרי אדם רוצה לעשות עבירה. אומר המהר"ל, ברגע שאמרו חכמים, הבעל יתאר מסייעים לו, אז ממילא אדם שרוצה לעשות טוב מסייעים לו. כי המחשבה הטובה היא באמת תחשב לו כאילו עשה מעשה. אבל מחשבה רעה לא מצטרפת למעשה, כי באמת לא יסייעו לו. כאילו, באמת מה שקובע בסוף זה לא, זה לא המחשבה, אלא המעשה. ומכיוון שמחשבה רעה לא יסייעו לו, אז אין שום סיבה לחשוב שהמעשה אז אכן יפעל משהו. אחד מהספרים מביא את המחשבה הבאה. הגמרא אומרת שאם אדם אומר לחברו, כתבתי ונתתי לפלוני את השדה במתנה, והמקבל אומר לא נכון, הרי הודעת בעל דין כמאה עדים, אז אם המקבל הוא זה שאומר לא קיבלתי, אז לא קיבלתי. ואז ממילא הנותן יכול לחזור בו. תוספות שואל, גם הנותן הרי הוא הודעת בעל דין, אז למה שהוא לא יוכל, שלכאורה הוא לא יוכל לחזור בו? אומר תוספות, המקבל זוכר יותר מן הנותן, אם הגיעה המתנה. כי הנותן קדמה לו מחשבה לתת קודם שנתן. ויתכן שהוא רק נשאר במחשבה ולא נתן.
אבל המקבל, אם הוא היה מקבל, אין לו מה לטעות. קיצור אומר, מה הרעיון? הרעיון הוא שכשאדם חושב לעשות מעשה טוב, אז מכיוון שהוא באמת חשב לעשות את המעשה הטוב הזה, אז יש רק סיבה אחת שהוא לא עשה את זה, כי הוא חשב שהוא כבר עשה את זה. אבל באמת הוא כאילו עשה את זה. אבל מחשבה רעה, הרי היצר הרע לא היה נותן לך לחשוב שעשית את זה. אז לכן במחשבה רעה, אם לא תעשה את זה, אז באמת שום דבר לא יצא מזה. שלום שלום ובוקר טוב.